ברוכים הבאים למושב 32, מושב הפוסטרים. כל אחד מקבל 7 דקות, עכשיו 14:33, ואנחנו מיד מתחילים. דוקטור אורלי שי היא הראשונה שתציג לנו, היא פסיכותרפיסטית, מרצה בתחום החינוך המיוחד, ומכשירה סטודנטים להוראה בחינוך המיוחד, במכללה האקדמית לחינוך גבעת וושינגטון. תחומי עניין ומחקר, התנהגות סובלנית, בעיות רגשיות והתנהגותיות, חשיבה פסיכופדגוגית, תלמידים עם מוגבלויות, חשיבה דוגמטית, אמפתיה והכלה. שמה דגש על תיאוריות פסיכולוגיות קוגניטיביות מהפסיכולוגיה החברתית ופסיכותרפיה. שם ההרצאה נקראת פדגוגיה מתוקשבת והיברידית לפיתוח מיומנויות המאה ה-21 בהכשרת מורים, תהליכים מקבילים, מתקשרים להוראה, לומדים ומלמדים. בבקשה, אורלי. אז אני אשתף איתכם את המסך ברשותכם ויגדיל את זה. אוקיי. אז כמו ששמעתם, שמי אורלי שי, אני מדריכה פדגוגית, מנחת סטודנטים להוראה בחינוך המיוחד בין השאר. והשאלה שאני אדון בה היום זה איך ללמד סטודנטים מתקשרים להוראה באופן יעיל ביותר, שימוש בכלים דיגיטליים והיברידיים, תוך התייחסות למיומנויות המאה ה-21 בהכשרת מורים. אז במסגרת ההנחייתי את הסטודנטים להוראה, מתקיימת סדנה דידקטית שמלווה את הסטודנטים לאורך הסמסטר, אחת לשבוע, ובה אנחנו בעצם מעלים ולומדים כל מיני תכנים שמתרחשים במהלך ההתנסות בהוראה. אז היום אני אציג בפניכם תוכנית שבניתי ולפתה אותם במהלך הסמסטר הראשון של השנה הנוכחית. ובתוכנית הזאת הסטודנטים רכשו מיומנויות תקשוב שמותאמות לתלמידים שהם לימדו בכיתות, ועשו שימוש בתהליכים מקבילים, כלומר מתקשרים להוראה, למדו ולימדו כלים דיגיטליים. זאת ההקדמה. ובעצם, אם אנחנו מדברים על הכשרת מורים, אנחנו כמדריכים פדגוגיים יודעים שאנחנו צריכים להכין את הסטודנטים שלנו לקראת מיומנויות המאה ה-21. אז מה זה אומר מיומנויות המאה ה-21? זה אומר לפתח יוזמה, הכוונה עצמית, שיתוף פעולה, חשיבה ביקורתית, פתרון בעיות, יצירתיות, חדשנות, גמישות, וכמובן, איך לא, גם אוריינות מידע דיגיטלית. וכמו שאתם יודעים וזוכרים, בתחילת השנה, אפילו לפני כן, הופיעה הקורונה בחיינו, וזה אמר שאנחנו צריכים להאיץ תהליכים בנושא של אוריינות מידע דיגיטלי. ומה עושים עם זה? בעצם בניתי תוכנית שהרציונל שלה היה להכין את המתקשרים להוראה למיומנויות המאה ה-21, וחשבתי שזה יהיה נכון ויעיל גם לעשות את זה בתהליכים מקבילים, כלומר התנסות בשדה ובסדנה הדידקטית, תוך הפיכת הלמידה לחווייתית וכמובן משמעותית. אז עוד קצת על הרציונל לתוכנית הזאת. כמובן שרציתי שזאת תהיה הוראה היברידית שתחבר בין הוראה מסורתית לשימוש בטכנולוגיות דיגיטליות חדשניות, כלומר שילוב של הוראה פנים מול פנים וגם למידה מכוונת, לפעמים זאת הייתה הוראה מרחוק, במיוחד כשהכיתה נכנסה לבידוד, וגם כמובן חשוב שזאת תהיה למידה משמעותית. מה הכוונה למידה משמעותית? הכוונה שהסטודנטים יפנימו תהליכים וידע חדש, כלומר, הוראה על פי התוכנית. ויגוצקי דיבר על כך שלמידה משמעותית קשורה לתיווך חברתי, והוא גם התייחס לעניין של למידת עמיתים, ואני לקחתי את העניין של למידת עמיתים, ויישמתי אותו בתוכנית.
משרד החינוך מדבר על למידה משמעותית של מעורבות של הלומד, לשים דגש על הערך של הלמידה, על הרלוונטיות של הלמידה כדי שהיא תהיה משמעותית, וכמובן כל זה גם מתחבר ללמידה חווייתית, שהיא חווייתית והתנסותית, היא הופכת ליותר משמעותית. כמובן שצריך להוסיף לזה גם רפלקציה ויישום כדי שהיא תהפוך למשמעותית, וכך באמת עשיתי. וכל זה בעצם תורם למסוגלות העצמית של הלומד. וזה היה הבסיס לתוכנית שהכנתי. אז איך זה נעשה בפועל? קודם כל אני עשיתי איזשהו סוג של מודלינג לסטודנטים בהוראת כלי דיגיטלי והשימוש בו. לאחר מכן חילקתי את כל הסטודנטים בסדנה הדידקטית לקבוצות קטנות. כל קבוצה הייתה צריכה לערוך תחקיר, ללמוד כלי דיגיטלי שהיא בחרה, ולאחר מכן ליישם אותו. זאת אומרת, הם היו צריכים לבנות מערך שיעור שיתאים לתלמידים שהם לימדו בכיתות, ללמד בכיתות, לערוך רפלקציה ראשונית, ולבוא לסדנה הדידקטית וללמד בסדנה הדידקטית בתהליך מקביל את כל חברי הקבוצה שבסדנה הדידקטית, את כל הקבוצות בעצם. לאחר מכן, זאת אומרת שכל הקבוצות ערכו איזושהי היכרות גם כן עם הכלי וחוו אותו ועשו רפלקציה משותפת על התובנות מהכלי, מתי ללמד אותו, מה היתרונות של הכלי, מה החסרונות של הכלי. והשלב השלישי היה שכל קבוצה כזאת העלתה את הכלי הדיגיטלי לבלוג שיתופי עם כל התובנות שעלו במהלך ההתנסות לגבי הכלי הזה, ככה שהכלי הדיגיטלי הזה שהם למדו היה זמין לכולם, לכל הסטודנטים בסדנה, בבלוג השיתופי. זאת אומרת שבשורה התחתונה, כל שבוע, כל קבוצה לימדה את כל החברים בסדנה, כלי דיגיטלי אחר, וככה בסוף הסמסטר כל הסטודנטים יצאו עם סל של כלים דיגיטליים שהם התנסו וחוו, ויודעים איפה הקישור ואיך להשיג אותו, ויש גם מערך שיעור שאפשר לקחת ולבנות עליו ולהשתמש בו בהמשך. אז מה קיבלנו בהתנסות הזאת? בהתנסות הזאת היה ביטוי לחדשנות ויצירתיות בהוראה תוך שימוש בכלים דיגיטליים, למידת עמיתים ועבודת צוות ושיתוף בתוצרי למידה, למידה של מתקשרים תוך יוזמה והכוונה עצמית, רכישה ויישום של מגוון כלים דיגיטליים מותאמים דיפרנציאלית לצורכי התלמידים, הכוונה שכשהם לקחו את מערך השיעור הם היו חייבים להכין אותו לפי רמת התלמידים, לפחות לפי שלוש רמות, כמו בטקסונומיה של בלום, לפחות לשלוש רמות של התלמידים בכיתה שלהם. אחר כך, בנוסף, כמובן גם הייתה למידה ביקורתית, היה תהליך של קבלת החלטות בבחירת הכלים, עריכת רפלקציה לאחר השימוש בכלים, והתנסות חווייתית והגברת תחושת המסוגלות של המתקשרים להוראה. וכל זה כמובן תוך התאמה למיומנויות של המאה ה-21. אז אם אני מסכמת... תודה, אורלי. רגע, שקף אחרון. אוקיי. מה הם קיבלו? סיכום. אז אנחנו רואים שהייתה למידה משמעותית, טיפוח מיומנויות של פדגוגיה דיגיטלית והיברידית, תוך התאמה לתלמידים, הגברת תחושת המסוגלות המקצועית ורכישת מיומנויות חדשניות של המאה ה-21. וזה הפוסטר, כמו שאתם תראו אותו באתר. זהו, תודה רבה לכם. תודה שם. אורלי, מעניין מאוד. את בעצם פותחת לנו את מושב הפוסטרים,
ורעיונות מעניינים ויישומן בתוך הקורס שלך. אני יכולה, מה שאמרתי שכל אחד מקבל 7 דקות, אז בבקשה תרשמו לכם במירו את השאלות לאורלי, ותעלו את השאלות כטקסט, ואנחנו נחזור לזה בסיום הסשן. אז תודה אורלי, אנחנו עוברים עכשיו ברשותכם אל המציג השני, אל יעל ארז ואורית חזן. דוקטור, סליחה, יעל. לא דוקטור, פשוט יעל. מרצה בפקולטה מדעי המחשב, יעל איתנו, נכון? ראיתי אותך. כן, כן, אני פה, אתם שומעים אותי? כן, שומעים אותך, אז עוד רגע אני אציג אותך. בטכניון, חברת סגל במחלקת אלקטרוניקה במכללת אורט בראודה, ליעל תואר ראשון בהנדסת מחשבים, בתואר שני במנהל עסקים ובהנדסת חשמל. כל התארים מהטכניון, יעל לומדת בטכניון בפקולטה לחינוך, למדע וטכנולוגיה במסלול מבטים. בבקשה יעל, אני מבינה שזה גם את וגם אורי. עמדות הצוות, הסטודנטים וגורמים בתעשייה, למעבר למבחנים ניתנים להרצה בקורס מבוא למדעי המחשב בשפת C בטכניון. בבקשה יעל. תודה. אז אני באמת יעל, ואני אציג לכם מחקר שעשיתי יחד עם פרופסור אורית חזן, על מבחנים שעשינו בקורס מבוא למדעי המחשב. אני אתן קצת רקע, שאלות המחקר, מערך המחקר, תוצאות ודיון קצר. המבחנים בקורסים שלנו במדעי המחשב, לא רק אצלנו, בכל הארץ, בעצם נבחנים על גבי דף. הסטודנטים רושמים את התשובות על דף ומוסרים אותם, בסמסטר האחרון כמובן שהם נבחנו מרחוק, ואנחנו החלטנו לקחת את זה צעד קדימה, אפשר היה לבחון אותם על גבי מחשב, מה שנקרא Computer Based Exams, אבל אנחנו החלטנו לקחת את זה עוד יותר קדימה, ובעצם לאפשר להם להשתמש בכלים שהם השתמשו בהם לאורך כל הסמסטר, כלים שיש להם גם בתעשייה אחר כך, הם יכולים להריץ את מה שהם כתבו, הם יכולים לבדוק אותו לפני שהם מגישים, כאשר ההגשה היא כמובן דיגיטלית. מה טוב, מה רע בשיטה? אז אם אני מסתכלת על הנושא של הדף, אנחנו לא תלויים בטכנולוגיה, מצד שני, השיטת עבודה היא לא אותנטית, הם לא עובדים ככה לאורך הסמסטר, הם גם לא עובדים כך בתעשייה. אם אני מסתכלת על המבחנים שניתנים להרצה, שזאת השיטה שאנחנו עשינו בסמסטר האחרון, אז מדובר על בעצם שיטת היבחנות הרבה יותר אותנטית למה שנעשה בשטח. אנחנו יכולים לאפשר למרצים בדיקה יותר טובה של המבחנים. יש לזה גם כמה דברים רעים, למשל חשש מהעתקות ברגע שהם ליד מחשב, והנושא של code before thinking שאני אדבר עליו בהמשך. מה שאלות המחקר ששאלנו? אז אנחנו בעצם פנינו לשלוש אוכלוסיות, ושאלנו אותם כיצד הם תופסים את המעבר למבחן ניתן להרצה. האוכלוסיות היו הסטודנטים, המרצים וגורמים בתעשייה. קצת על מערך המחקר שלנו, אז אני הייתי מרצה בקורס, הקורס הוא קורס מאוד גדול, יש בו 1,200 סטודנטים, צוות הקורס מונה כמה מרצים והרבה מאוד מתרגלים, אנחנו כמובן, הם היו גם באוכלוסיית המחקר שלנו, ופנינו גם לגורמים בתעשייה שעשו קורס בטכניון בתקופה פחות או יותר מקבילה. כלי המחקר שהשתמשנו בהם לאורך הסמסטר, אם אני מסתכלת מבחינה כרונולוגית, ביצענו במהלך הסמסטר לקראת אמצע סוף סמסטר מבחן סימולציה שיהיה כמו המבחן הניתן להרצה. לפני המבחן סימולציה חילקנו להם שאלונים, עשינו רעיונות, עשינו תצפית. לפני מועד א' נתנו שאלון לסטודנטים, ולאחר מועד א' נתנו להם שאלון נוסף, וביצענו רעיונות נוספים עם עוד מרצים בקורס דומה במוסד אקדמי אחר. מה המתודולוגיה שהשתמשנו בה? אז אנחנו בעצם אספנו גם נתונים כמותיים מתוך שאלות רב ברירה ושאלות דירוג, וגם נתונים איכותניים משאלות פתוחות, רעיונות חצי מובנים ותצפית משתתפת, ובעצם השתמשנו בנתונים האלה כדי לבצע איתרציה ראשונה בניתוח שמבוסס על grounded theory. מה ראינו באיתרציה הראשונה שביצענו? אז בעצם הממצאים הביאו אותנו לחלק את הנושאים שמצאנו לשלוש קטגוריות. ההיבט הראשון שבחנו היה ההיבט הפדגוגי, שזה כל מה שקשור להוראה והערכה. הקטגוריה השנייה הייתה ההיבט הטכני, שזה כל מה שקשור לטכנולוגיה. והקטגוריה השלישית הייתה ההיבט הפסיכולוגי, שזה כל מה שקשור לרגשות ולהתנהגות אנושית. אבל בואו נתחיל מלשאול מה בכלל הסטודנטים חושבים על מה שעשינו. אז לפי השאלון שנתנו לסטודנטים, אתם יכולים משמאל לראות את התוצאות של השאלון בין הסימולציה לבין מועד א', ומימין את התוצאות של השאלון אחרי מועד א'.
שאלנו אותם באיזה מידה אתה תומך בשימוש בסביבת העבודה בזמן המבחן. השאלה באיזה מבחן אתה רוצה שבמבחן לא רק שהוא יהיה על גבי מחשב, אלא שממש אפשר יהיה להריץ אותו ולהשתמש בכל הכלים שיש להם גם במהלך הסמסטר ובעבודה, כאשר 4 זה תומך מאוד. אתם רואים שכמעט 73% מהסטודנטים בעצם תומכים במעבר הזה למבחן שניתן להרצה. ואם אני צוללת פנימה לתוך הנתונים האיכותניים שאספנו, אז מבחינת ההיבט הפדגוגי, הדברים הטובים שעלו מהסטודנטים ומנציגים מהתעשייה, זה שזה תואם לעבודה בתעשייה במהלך הסמסטר, זאת האותנטיות שהזכרתי, מאפשר להתרכז בעיקר ומקל עליהם לפתור את המבחן. יש כאן ציטוט, אני בגלל קוצר הזמן לא אקריא את הציטוטים, אתם יכולים להסתכל עליהם אחר כך. המרצים העלו גם יתרונות פדגוגיים, בדיקה איכותית יותר של המבחן, אותנטיות של המבחן גם הם אמרו, ועולם את העבודה במהלך הסמסטר. עלו גם כמה חסרונות פדגוגיים, המרצים הביאו שתי נקודות עיקריות מבחינת החסרונות. בעיקר אנחנו מתמקדים בנושא של code before think, מה זאת אומרת? כאשר לסטודנט יש את המחשב מולו, אז הוא בעצם רץ לקודד ולכתוב את התשובה, הוא לא חושב לפני שהוא כותב, זה לא עובד, הוא רץ, מנסה לעשות איזשהו טלאי ולבצע תיקון, וזה יכול כמובן להיות מאוד מאוד בעייתי, זה לא מה שאנחנו רוצים שהם יעשו, אנחנו רוצים שהם יחשבו ויתכננו לפני שהם מקודדים, וגם העלו את הנקודה שאולי זה לא תואם למטרות הפדגוגיות, שוב אתם מוזמנים אחר כך לקרוא את הציטוט. מבחינת ההיבט הטכני עלו בקרב שלושת הקבוצות כמה חששות, הנושא שקל להעתיק ברגע שהסטודנט מול המחשב, כל האינטרנט לפניו, תקשורת עם אנשים אחרים, וחשש מתקלות טכנית בזמן המבחן. כמובן ששני החסרונות האלה רלוונטיים לכל מבחן שנעשה על גבי המחשב, ולאו דווקא למבחן שניתן להרצה. מעניין שהסטודנטים בעצמם העלו חשש גדול מאוד מההעתקות, הם מבינים שזה פוגע בהם, ומה שמביא אותנו בעצם למסקנה, שאנחנו לא מדברים כאן על משחק סכום אפס, שני הצדדים יכולים להפסיד, ובעקבות זה, בדקות התובנה הזאת, אנחנו מבינים שאפשר לבצע פעולות שיביאו לשיתוף פעולה בין הגורמים השונים, ובעצם ימנעו העתקות. מבחינת ההיבט הפסיכולוגי שהוא האחרון, אז החששות שאלו המרצים זה שינוי ממבנה בחינה אליו הם רגילים שנים רבות, ומהתמודדות הסטודנטים בפורמט החדש, וחששות שאלו הסטודנטים, שוב בעקבות הציטוט, זה שהם חששו שהמבחן יהיה קשה יותר בגלל הפורמט השונה, וגם שבעצם אין להם מבחנים מהעבר ללמוד מהם, מכיוון שאנחנו משנים את הפורמט והם חוששים שאנחנו גם נשנה את השאלות. אז בקצרה על מה דיברנו, דיברנו על יתרונות וחסרונות הפדגוגיים שעלו, דיברנו על האותנטיות של המבחן, חשש מהעתקות ותקלות טכניות, אמרנו שזה בכל מבחן לא ראי שנעשה על מחשב ושזה לא משחק סכום אפס, יש לנו חשש משינויים, זה אומר שלא צריך לעשות את השינוי, כמובן שלא, רק שצריך לדעת איך אנחנו עושים אותו. ומה שלא דיברתי בנקודה מעניינת חשובה, זה שבעצם אנחנו משנים פה את שיטת הערכה, ואנחנו גם מאמינות שהדבר הזה יכול להוביל לשינוי בדרכי ההוראה, בעקבות התוצאות של המחקר שאנחנו ראינו. קצת הצצה קטנה להמשך, אחרי שסיימנו את המחקר בקורס שלנו, אז העברנו שאלון למשתתפים בפורום של ה-SIG-C, ושאלנו אותם מה הם חושבים, אז שתי תשובות לשאלות קצרצרות, האם הסטודנטים שלך משתמשים במחשב בזמן המבחן? 75% אמרו שכן, 25% אמרו שבחלק, אף אחד לא אמר שהם לא משתמשים, אבל אנחנו רוצים לא רק להשתמש במחשב, אנחנו רוצים ממש שהם ישתמשו בכלים שיש להם לאורך כל הסמסטר ובתעשייה, אז שאלנו אותם שאלה נוספת, האם יש לך ניסיון בזה שסטודנטים משתמשים בכלים האלה בזמן המבחן? 50% מהעונים אמרו שבהחלט, 50% אמרו שלא, ואנחנו סקרנים מאוד לראות לאן זה יוביל אותנו. זהו, תודה רבה על ההקשבה, מי שמעוניין, מעניין אותו, מסקרן אותו, להשתתף, לשמוע, לשתף איתנו פעולה, אנחנו ממש נשמח אם תיצרו איתנו קשר, יש לכם כאן את המייל שלנו. תודה יעל, ואורית כמובן, אנחנו עוברים ברשותכם לדוקטור אגוזה וסרמן. דוקטור אגוזה וסרמן היא בעלת תואר שלישי בהוראת המדעים מהאוניברסיטה העברית. אגוזה, את יכולה כבר להעלות את ה... אוקיי. כן, מרצה בכירה במכללה האקדמית הרצוג ובמכללה האקדמית אחווה. במכללת הרצוג הייתה ראשת החוג למדעי המחשב ומרצה למקצועות התכנות. בנוסף מלמדת קורסים ומנחה לעבודות גמר בתואר שני. במכללת אחווה מלמדת קורסים בחוג לחינוך. עיסוקה המחקרי הינו שילוב המחשב בהוראה, למידה מקוונת בהשכלה הגבוהה ומסוגלות עצמית.
דוקטור רגוזה וסרמן תדבר איתנו על הבדלים מגדריים בתפיסת תפקיד המרצה בקורסים מקוונים. שימו לב, אנחנו גם בתכנים, בתוך המושב יש לזה רציונל מאוד מעניין, אז הטו אוזניכם ונמשיך. תודה רבה, גוזה. אורית, המחקר הזה הוא נעשה יחד עם דוקטור חווי ססון, אז בואו נתחיל. חווי, תספרי כמה מילים על עצמך. אני מלמדת, טוב, אוקיי, אני מלמדת במכללת הרצוג, אני מלמדת גם מדעים, יותר נכון פיזיקה וגם חינוך, הדוקטורט שלי הוא בהוראת המדעים, אני מרכזת החוג לחינוך במכללה, ותחומים שאני עוסקת בהם זה קורסים מקוונים, הכוונה עצמית, למידה, הוראה, אסטרטגיות למידה וכו'. בסדר? בקצרה. אוקיי, אנחנו הכנו פוסטר, ואנחנו נדבר, אני אתחיל, ואחרי זה גוזה תצטרף. המחקר שעשינו בעצם היה לפני הקורונה, בדקנו קורסים מקוונים, ובדקנו בעצם, שאלנו סטודנטים במכללה, שלחנו לקבוצה גדולה מאוד של סטודנטים, אחר כך רגע זה תפרט, שאלון על קורסים מקוונים, על תפקיד המרצה בקורסים המקוונים. קיבלנו תשובות רבות, ובדקנו את ההבדלים בתפיסת תפקיד המרצה בין בנים לבנות, כשרוב, חלק ניכר אז כבר מהקורסים היו מקוונים. זאת אומרת, היו בעצם אסינכרונים כקורסים מקוונים, המכללה בסך הכל העמידה לרשות הסטודנטים מספר רב של קורסים, זאת אומרת, שליש מהתואר היה יכול לעשות אפילו בעזרת קורסים מקוונים. אז השאלון התייחס רק לקורסים אלה. לגבי למידה מקוונת, בשנים האחרונות, אולי בשלושת העשורים האחרונים, חלה עלייה בשימוש בטכנולוגיות מחשב ואינטרנט לצורך הוראה ולמידה. כמובן, כחלק מהתהליך הזה, ההשכלה הגבוהה רואה למידה מרחוק כחלק חיוני מהמצע החינוכי שלה, ומספר הקורסים המקוונים שהיא מציעה עולה ועולה, במיוחד עכשיו לאחר הקורונה. עכשיו, הוראה מקוונת שונה מהוראה פרונטלית, במספריו של פרמטרים, חלק מהם זה תפקיד המרצה, שנדבר עליו עוד מעט, דרכי התקשורת בין המרצה לסטודנט, גמישות הלמידה, קשיים ואתגרים נוספים שעולים בלמידה מקוונת. התפקיד המרצה משתנה בעצם, הוא הופך יותר, במחקרים מראים שהוא הופך יותר למנחה, מנחה למידה. המרצה כבר לא רק עומד בקוד, במיוחד בקורסים מקוונים שהם אסינכרונים, אבל גם בקורסים שאינם מקוונים, חלק מהאחריות של איסוף מידע עובר לסטודנט. זאת אומרת, הלמידה העצמית היא משהו שהוא מאוד נוכח בקורסים מקוונים, במיוחד האסינכרונים. יש אתגרים נוספים, אתגרים טכנולוגיים אנחנו רואים, הנה הפסקות חשמל כמו שהיו, תוך כדי למידה, חיבור לאינטרנט, נגישות למכשירים טכנולוגיים, ונושא שהוא מאוד מאוד רווח, זה היעדר קשר עין ומחוות של המרצה, אווירת חדר כיתה, כל הדברים האלה שמתווכים ועוזרים לתקשורת בין מרצה לסטודנט כדי לטייב למידה. הלמידה עצמית והאתגרים האלה גורמים לכך שיש חוסר התמדה ונשירה יחסית גדולה בקורסים מקוונים כאלה, יותר מאשר קורסים פרונטליים. ולדעת כל מיני חוקרים, המנחה, תפקיד המנחה הוא המרכיב החשוב ביותר להבטחת למידה מקוונת מוצלחת. לא הטכנולוגיה עצמה, אלא דווקא איך המרצה מיישם את זה, המנחה, בשיעור או בקורס המקוון הסינכרוני. זה מה שקובע את האפקטיביות הלמידה. עכשיו, רוב החוקרים חילקו את תפקיד המרצה בסך הכל לתפקיד פדגוגי, ניהולי וטכני. אבל עם הזמן ראו שתפקיד המרצה גם כולל היבטים רגשיים, היבטים דיפרנציאליים מותאמים לתלמיד, ועל זה עוד מעט גוזה תפרט קצת יותר. עכשיו, לגבי הבדלי מגדר בלמידה מקוונת, יש מחקרים שמראים שבסך הכל אין הבדלים בין בנים לבנות, סטודנטים לסטודנטיות, בלמידה בקורסים מקוונים, אין הבדלים משמעותיים. בסך הכל, לא מבחינת הישגים לימודיים, לא מבחינת המוטיבציה, ולא מבחינת העמדות שלהם כלפי למידה דיגיטלית. זה מספר מחקרים מסוים.
לעומת זאת, יש מחקרים שכן טוענים שיש הבדלים בין גברים לנשים, ושהם חווים את סביבת הכיתה המקוונת בצורה שונה. יש כאלה שמדווחים על יתרון של הגברים בלמידה מרחוק, כי הם נוטים להשתמש יותר במחשבים ובמדיה חדשה, ולכן העמדות שלהם, כשהם מבקשים מהם לדווח, הן חיוביות יותר ביחס לשימוש במחשבים. ולעומת זאת, יש מחקרים שטוענים שדווקא לנשים יש יתרון בלמידה מקוונת. קל להם יותר לקיים אינטראקציות בקורס אסינכרוני, שגברים מתקשים בהם. שוב, מחקרים לכאן ולכאן. ואינטראקציה הייתה אחד המנבאים המשמעותיים להצלחה ולנוכחות בכיתה, להצלחה בקורסים. הסביבה המקוונת, יש כאלה שטענו שהסביבה המקוונת, בגלל שהיא תחרותית פחות, כי הם לא יושבים עם הבנים בכיתה, היא ידידותית יותר עבור הבנות. זה גם היה. יש כאלה שמצאו שלנשים צעירות, הם בדקו את זה אצל נשים צעירות, המסוגלות העצמית גבוהה יותר בתקשורת מקוונת, והעיבוד של הידע טוב יותר מאשר אצל סטודנטים גברים. במיוחד זה התבטא בדיונים אסינכרונים, פורומים וכולי. לגבי האינטראקציה עם מנחי הקורס, יש הרבה מחקרים שמראים שלסטודנטיות חשוב יותר ליצור קשר עם המנחה בכל מיני דרכים שסטודנטים פחות מבקשים לעשות את זה. וככה הן מבקשות יותר, הן בעצם מצליחות לבקש ולקבל הוראות ברורות יותר והנחיות לגבי התפקוד בקורס. קיצור, יש עמדות לכאן ולכאן, אנחנו צריכים להמשיך לחקור בעניין, אבל לא היו מחקרים שבדקו עמדות וציפיות של סטודנטים וסטודנטיות מהמנחה מנקודת מבט מגדרית, כלומר מה הם מצפים מהמנחה, לאיזה מתפקידי המרצה דווקא הסטודנטים מצפים ולאיזה הסטודנטיות מצפות, וזה מה שבדקנו, אוקיי? אז אגוזה תמשיך לספר מה עשינו במחקר. יש לכם עוד דקה. אז אני אגיד שבעצם המחקר הזה, מה שאנחנו מציגות פה זה חלק קטן ממחקרים רבים שאנחנו עושים לגבי תפיסת תפקיד המרצה בקורס מקוון. אנחנו לקחנו, השתמשנו פה במחקר כמותי, אז השתמשנו בשאלון שלי השתמש ב-2011, שבודק תפיסת תפקיד המרצה בקורס מקוון, עשינו את זה במכללת הרצוג, במכללה שאנחנו מלמדות, העברנו את זה ל-1,000 סטודנטים, והשיבו לנו 520 סטודנטים, כאשר גיל הממוצע של הסטודנטים היה 26, מתוכם 52.6% גברים, ו-46.8% נשים, ככה שזה די מספר שווה. עשינו לשאלון ניתוח גורמי מהשש, ומצאנו ארבעה תפקידים. יש לנו את התפקיד הפדגוגי, שזה מתייחס לכל הנושא של הפדגוגיה בקורס, זה שהגדים כמו המרצה צריך להיות מובן, צריך להיות בהיר, הוא צריך לנהל את הלמידה, את החומר הלמידה בזמן מותאם, זה דברים שקשורים לתפקיד הפדגוגי. היו דברים שתפקיד הטכנולוגי, זה איפה הטכנולוגיה באה לידי ביטוי, כמו שימוש בפורומים, בלוגים, קהילות לומדים, זה היה התפקיד הטכנולוגיה. התפקיד הרגשי, עד כמה הסטודנט מצפה שהמרצה ייתן לו תמיכה רגשית, לא יעמיס יתר על המידה, ושהוא יבסס מערכת יחסים מבינה ואוהדת, ואת התפקיד המבחין שהוא המרצה יעודד את התלמיד למידה עצמאית. אני מתנצלת, אבל אנחנו... אז אני רק אומרת את המשפט, הסופי, משפט אחד. יקראו גם בתוך המשפט. אז רק אני אגיד שמצאנו שתי הבדלים מובהקים, בתפקיד הפדגוגי, שזה לטובת הבנות, זאת אומרת, הבנות דרשו יותר את הפן הפדגוגי, והבנים... בתמיכה הרגשית, שזה נמצא מאוד מעניין, דווקא הבנים ביקשו יותר תמיכה רגשית מהבנות. אוקיי. אז תודה, תודה רבה, מעניין. עוברים למושב הבא. רון, אנחנו עוברים אליך. רון הוא מנהל מערכת LMS במכללה האקדמית תל אביב יפו.
למעלה מ-10 שנות ניסיון בהובלת מערכת מידע מרצה בתחום מערכת המידע, וההרצאה שהוא ייתן זה איך עושים את זה נכון, המעבר של האקדמית תל אביב יפו ללמידה ובחינה מקוונת. טוב, שלום לכולם, לי קוראים רון רוזן, יחד איתי אמיר פיינברגון, סמנכ"ל מערכות מידע של האקדמית תל אביב יפו, ואנחנו נציג איך עושים את זה נכון. רוב ההצגות שלכם הם מהצד של המרצים, פה רגע תראו קצת את המאחורי הקלעים של הניהול מערכות של האירוע הזה שנקרא קורונה. אז השלבים אצלנו בעצם התחילו באיזשהו הכנה שקטה, וההכנה שקטה קרתה ב-8/3/2020, אני מודה, ישנתי שנת צהריים וקיבלתי טלפון ממנכ״ל המכללה, אומר לי את הדבר הבא: שלום רון, תקשיב, אני רואה מה קורה באיטליה, לך תתחיל ללמוד את התחום הזה, תבין מה אנחנו עושים, כי זה עוד רגע הולך להגיע אלינו. מאותו רגע אנחנו בעצם התחלנו לבחון את החלופות הקיימות ללמידה דיגיטלית, עד אז זה היה משהו נישתי, מעט מאוד הכירו, מעט מאוד השתמשו בזה, והתחלנו לבחון את ביג בלו בטן, את טימס, את זום, ובעצם הגענו למסקנה שזום הוא הכלי הרלוונטי ביותר, עם היכולת התממשקות הקלה ביותר, ובאמת הוא היה כלי הרבה יותר איכותי מכל שאר הכלים. דבר נוסף, אנחנו ניהלנו פגישות הנהלתיות עם הנהלת המכללה, שאנחנו מחליטים החלטה אסטרטגית שלא משנים שום דבר במערכת השעות של המרצים. זה אומר שברגע שעוברים לדיגיטלי, זה שאני יכול להכניס 400 סטודנטים לכיתה, במקום שמרצה ללמד 4 פעמים, הוא יכול ללמד פעם אחת, זה לא מעניין אותנו. וזו החלטה ניהולית מאוד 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 חשובה, והיא הייתה כלל ברזל לשמירה של רצף הניהול. הדבר הנוסף שאנחנו עשינו, אנחנו בנינו אתר אינטרנט בטכנולוגיית וויקס, שיהיה מאוד מאוד זמין וקל, ונוכל לעדכן אותו כל הזמן, וזה הופך להיות מקד המידע עבור הקהל המרצים והסטודנטים, הכל במקום אחד. וכיאה למדינת ישראל, ב-12/3/2020, בשעה 5, כי אין שעה יותר טובה ביום חמישי לפרסם משהו לעבור יום ראשון ב-8 בבוקר, החלטת ממשלה שסוגרים את כל המכללות. מאותו רגע שהגיעה החלטת הממשלה ב-12/3, אנחנו נכנסנו, זה יום חמישי כמובן, נכנסנו למרתון הדרכות ל-500 אנשי סגל במכללה, מ-8 בבוקר ביום שישי ועד שעה 5, מרתון, סבב אחרי סבב, סך הכל עברו את הסבבים האלה כ-500 מרצים, איך אנחנו מפעילים את זה, איך הכלים עובדים, איך זה מסתנכרן למודל, איך הם נכנסים לשיעור, איך הם מציגים, וגם איך אנחנו בעצם עומדים פעם ראשונה מול כיתה, מול הזום, איך אנחנו מעבירים שיעור. אני מזכיר, עוד לא ידענו מתודולוגיות לגמרי, אבל on the fly למדנו ונתנו את הכלים הבסיסיים ואת הטיפים הטובים איך להתמודד עם זה. בנוסף, ברגע שקיבלנו הערות, משובים, שאלות של מרצים, ראינו ונכנסנו בעצם לעדכון מיידי של האתר אינטרנט שלנו, בשביל שהכל יזרום לקהל, והצוות תמיכה יוכל לתת מענה מאוד מאוד מהיר, שהכל נמצא באתר ויש שם בדיוק את העמוד הנכון. בנוסף, אנחנו גם השקענו בסרטונים עם שחקנים שנותנים אווירה שבעצם, מה אני עושה? התחושה הזאת שיש לי למי לפנות היא הרבה יותר חשובה בעצם מהמסר שאנחנו בכלל מעבירים למרצה, אלא יש למי לפנות. וכמובן תמיכה מסביב לשעון, מסביב לשעון זה באמת מסביב לשעון בתקופה הזאת, וביום ראשון ב-15/3 אנחנו היינו המכללה היחידה בארץ שהתחילה קמפוס דיגיטלי מלא A-Z, ולא הפסדנו יום לימודי אחד. פתח סוגריים, אולי יש עוד מכללה שאני לא מכיר, אני יודע שזה היה מאוד מאוד חריג בנוף. מהרגע שאנחנו עלינו לאוויר, אנחנו התחלנו את שלב הניטור. שלב הניטור, בעצם השתמשנו בכלי שנקרא הוג'ר, שהוא יושב בפינה למטה בתוך מערכת המודל, והכלי הזה בעצם שאל את הסטודנטים 5 שאלות פשוטות. עוד פעם, נדבר על יחידת המחשוב, זה במקביל התבצעו סקרים אקדמיים נוספים על החוויה, אבל היה חשוב לי להבין שהדברים עובדים חלק. דבר ראשון, איכות הסאונד, איכות הוידאו, האם מפגש כזה הוא אפקטיבי ללמידה בפניך, ועד כמה היית מעוניין לחזור וללמוד באופן רגיל, וכמובן משוב מילולי. כל המידע הזה אנחנו אספנו, וענו על זה 1,500 סטודנטים. אני רק רוצה להראות לכם לדקה
את התוצאות של המחקר, של הסקר הזה, זה לא מחקר, אני לא מתיימר כרגע לפן אקדמי, אלא זה סקר, אז אנחנו נראה אותו בשלוש פאזות, וזה מה שמעניין, all time, כי הוא לאורך כל הזמן, בשלושים יום האחרונים, כאילו מה קורה היום, עמדת הסטודנטים, ומה קרה בשלושים יום הראשונים של הסטודנטים, אנחנו רגע נעבור, אנחנו יכולים לראות שמבחינת הסביעות רצון מהסאונד והווידאו, הם נשארו זהים לאורך כל התהליך, אני לא אנדוד, אלא יותר מה שמעניין, ודרך אגב, ברגע שהייתה נפילה של זום או תקלה של זום, אנחנו ישר ראינו את זה בסקר, וישר ידענו שיש תקלה. עכשיו אני מציג רגע, האם מפגש כזה הוא אפקטיבי ללמידה בפניך, על פני כל הסטודנטים שענו, יש כאן 1160, אז אנחנו יכולים לראות שהיום המפגש הוא מאוד מאוד אפקטיבי ללמידה. עכשיו בואו נראה מה קרה בשלושה ימים בשלושים יום האחרונים, מה קורה היום, האם המפגש כזה אפקטיבי? אנחנו רואים שהיום 46% אומרים שהמפגש הזה הוא אפקטיבי מבחינתם, ואנחנו ניגש ל-30 יום הראשונים, ופה אנחנו רואים שהדעות כבר חלוקות, הם עוד לא התאפסו עם השינוי. עכשיו ניגש למה קורה, האם אני רוצה לחזור ללמוד בצורה פרונטלית, רגילה. אז היום אנחנו רואים שיש איזושהי קיצוניות, אוקיי? כרגע הנטייה עדיין, אבל היא נטייה קטנה לחזרה פרונטלית, כשאני לוקח על כל השנה, על כל התקופה, אבל אנחנו גם רואים שיש פייט מאוד מאוד רציני בנושא של תמשיכו ללמד דיגיטלית. עכשיו בואו נראה מה קורה כשאני ניגש ל-30 יום האחרונים, דהיינו עכשיו. כרגע זה עוד יותר מובהק, עם יתרון קל, אני רוצה להמשיך ללמוד דיגיטלית ולא לחזור לכיתה. וכאשר אני הולך להתחלה של האירוע הזה, אז פה זה היה מובהק, רק תחזירו אותי לכיתה. ככה שהיום אנחנו נמצאים באיזושהי סיטואציה, שכבר הסטודנטים התרגלו והם זזו, להחזיר אותם לכיתה זה גם הוצאה מאזור הנוחות. כמובן במקביל לסקרים האלה בוצעו גם עוד סקרים ברמה אקדמית יותר גבוהה שהמכללה ביצעה, אני ראיתי שדוקטור שאול פוקס נמצא איתנו, אז גם הוא ערך סקר דומה ופעלנו ביחד במכללה. הדבר האחרון, אנחנו הבנו שהקורונה היא איתנו, ייקח לי עוד דקה, אני ראיתי שנגמר הזמן. הבנו שהקורונה היא איתנו והיא הולכת להיות איתנו גם בתקופת הבחינות. ההבנה הראשונה שלנו שצריך לנטר את הסטודנטים וזום זה לא הכלי. אי אפשר לעשות את זה בזום, אני יודע שזה אחד מהפתרונות שבוצעו, אבל זה לא כלי שמיועד לזה ומייצר הרבה מאוד קשיים. אחד הדברים שאנחנו בחנו, חיפשנו כלים בעולם שנותנים להטמיע אותם של מערכת ניטור בחינות, שהיה לה מספר עקרונות, וכל מה שלא נכנס במספר עקרונות, זה פשוט לא ניסינו אותו. אחד, מותקן על שרתי מכללה, זה אומר שאני יכול לעשות אותו on-prem, לצורך של הבטחת מידע. שתיים, אין שום התקנה על המחשב של הסטודנט. שלוש, אינטגרציה מלאה עם מודל, ושמירה על הנחיות הרשויות להגנת הפרטיות, בשביל שבאמת לא יהיה פה איזשהו מאורע עם כל המידע שחורג. דבר נוסף, הקמנו מודל יהודי לבחינות, מודל, זה אמנם נשמע כולנו במודל, אבל כל מודל הוא קונפיגורציה בפני עצמה. מצאנו את הכלי, נקרא פרוקטר יו, מיוצג על ידי חברת טיפלי בישראל, וברגע שהקמנו גם את מערכת הניטור שאתם רואים פה, גם את מערכת הבחינות עם הכנפוג המיועד לבחינות, הקמנו ביום הבחינה חמל תמיכה שכלל בתוכו גם את יחידת המחשוב, וגם את מדור בחינות באותו מקום, והטמנו כלי טכנולוגי שנקרא זנדסק, שבעצם מאפשר מתן מענה בצ'אט וניתוב הפניות בין האנשים. והדבר החשוב, הוא היה קריטי ביותר להצלחה של המהלך, זה ביצענו מספר מפגשים פתוחים לסטודנטים עם הנהלת המכללה, שבעצם הם יכלו לשאול את כל השאלות על מה זה בחינה מקוונת, איך עושים את זה, מה אתם לומדים עלינו, מה אתם מנטרים, השקיפות פה הייתה מלאה, וזה היה קריטי להצלחת המהלך. כל המפגשים האלה היו 700 סטודנטים, וזה הצליח. וכמובן היום אנחנו מנסים לחזור לשגרה. שאלות ותודה רבה. תודה רבה. שאלות אנחנו שואלים במירו, אנחנו עוברים להרצאה הבאה. גולי רבנים,
היא מומחית לנגישות השירות, מומחית בנגישות דיגיטלית וחברה בוועדת המומחים של מכון התקנים בנושא נגישות האינטרנט. מכהנת כראש התחום באוניברסיטה הפתוחה, מרצה ומדריכת סטודנטים בקורס מורשים באוניברסיטת תל אביב, בוגרת תואר שני בטכנולוגיית למידה, מנהלת פרויקטים דיגיטליים מגוונים במערכות מידע, בדגש מערכת המודל. גולי תציג לנו את ההרצאה בנושא הנגשת בחינות לסטודנטים עיוורים וליקויי ראייה במהלך קורונה. בבקשה גולי. טוב, אז ברשותכם אני אשתף את המצגת. אז נעים מאוד, שמחה שאתם כאן איתנו, ומבקשת את רשותכם להציג את עצמי גם לאדם עם מוגבלות ראייה שנמצא בינינו. אז אני אישה, יושבת במשרד שלי, יש לי שיער כהה עד הכתפיים, ומאחוריי נמצא הציץ. זו בעצם הדגמה של מרצה על מודעות כלפי סטודנטים שונים ונגישות. כדי ליישר קו, אספר כי בארץ קיימות תקנות לנגישות השירות שנגזרו מחוק השוויון. התקנות מתייחסות להנגשה פיזית וגם להנגשה דיגיטלית. בין התקנות לגופים ציבוריים שונים, גם למוסדות השכלה גבוהה, תוקנו תקנות ייעודיות. באוניברסיטה פתוחה לומדים מגוון סטודנטים עם מוגבלויות חושיות בראייה. בתקופת הקורונה כולם עברו ללמוד במרחב המקוון וגם להיבחן דיגיטלית. מוגבלויות הראייה השונות משפיעות על האופן בו מנגישים את הבחינה. למשל, את אותה הבחינה, פעם אנחנו יכולים להנגיש שתהיה אפשרות מיטבית להגדלה לסטודנט עם ראייה חלקית, או מנגישים אותה להשמעה לצרכים של סטודנט עיוור שהאוזניים שלו משמשות לו לעיניים. הדבר הראשון שאנחנו עושים בתהליך הנגשת בחינה בעצם הוא לקיים את העיקרון העל, שום דבר עלינו בלעדינו. אנחנו פונים ישירות לסטודנטים ומבקשים להתייעץ איתם על אופן ההנגשה המועדף עליהם. הפנייה הזאת נובעת מתוך ההבנה שכל אדם עם מגבלה הוא המומחה לטכנולוגיה שנמצאת בשימוש שלו. הוא משתמש בטכנולוגיה הזאת 24 שעות בכל מעגלי החיים, ואנחנו יכולים רק ללמוד ממנו. בואו נסתכל רק יחד קצת על הטכנולוגיות. יש כאן נגד כיוון השעון, אנחנו יכולים לראות מוצגות דוגמאות של טכנולוגיות מסייעות בשימוש של הסטודנטים שלנו. יש לנו משקפי אורקם, תוכנה להגדלה, מקלדות מוגדלות, גרפים תלת ממדים, מכשיר ברייל, מתגים מסוגים שונים, וגם תוכנות קורא מסך, שהנפוצות ביותר ביניהם זה NVDA וג'וז. עיקרון על נוסף שמתייחס לשמירה על רצף ההנגשה כדי לשמר את רצף הלמידה. אם אנחנו מדברים על הנגשת בחינות, זה אומר שכל ההנחיות לקראת הבחינה יונגשו. ממשק הבחינה יהיה מונגש, כמו כן יונגשו ממשק להצגת הציון וכל מה שקשור למחברת הבחינה, וגם אפשרות הערעור על הציון בבחינה תונגש. בתקופת הבחינות התייעצנו עם הסטודנטים גם לגבי הדרך שהם מעדיפים לקבל את הבחינה, והתחשבנו בהעדפה הזו. למשל, באופן מובהק שמנו לב שסטודנטים עם עיוורון מלא מעדיפים לקבל את שאלון הבחינה בפורמט וורד. שאלון הבחינה עצמו יונגש בשלוש רמות.
מבחינה טכנולוגית אנחנו מקפידים על בניית תשתית סמנטית, על פי סטנדרטים של נגישות דיגיטלית, עבודה הזאת נעשית על פי הנחיות בתקן הישראלי, שהקישור העדכני לתקן נמצא בהמשך למצגת. ברמה הפדגוגית אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם צוותי ההוראה, מוודאים ששאלות הבחינה ניתנות לתפיסה על ידי יותר מחוש אחד. שמעבר לאפשרות לקרוא בעיניים את שאלות הבחינה, ניתן גם לשמוע באוזניים ולקלוט ולתפוס את תוכן הבחינה בערוץ השמיעתי. חלק גדול של ההנחיות הנגישות, במיוחד מה שמדבר על ארגון ובהירות, בא בחפיפה גדולה עם כללי כתיבה אקדמיים APA. ברמת השמישות, usability, אנחנו מוודאים שהתוכן מתומצת וברור להבנה, טובה יותר, ושואפים גם להפחית עומס שמיעתי. למשל, כאן אפשר לראות שמתוך מבחן אחד לקחנו את כל השאלות בבחינה והגדרנו אותן ברמת כותרת מספר 3, וככה הסטודנט העיוור שמשתמש בקורא מסך יכול לנווט ולהגיע משאלה לשאלה, משאלה ראשונה לשאלה האחרונה, מבלי שהוא יצטרך לסרוק את כל השאלות בדרך. בדיוק כמו שאנחנו בהרף עין יכולים להתמצא ולהגיע משאלה לשאלה. גם הסטודנט העיוור, בזכות המבנה הסמנטי, יוכל לעשות זאת. לגבי הנגשה ויזואלית, אנחנו ממליצים על כתיבת תיאור חלופי לתמונות ותרשימים, והכנו סרטון הדרכה להנגשה ויזואלית, המצגת תהיה באתר וממליצה לכולם לצפות ולהכיר איך בעצם מוסיפים תוכן תיאור שהוא איכותי, והוא בא מהקונטקסט של השיעור. מפתח חשוב להנגשת תוכן הוא שימוש יעיל בניגודיות שבין צבעי הגופן בטקסט וברקע. אחרת, ניגודיות חלשה עלולה בעצם להעלים לנו את התוכן. גולי, יש לך דקה. אנחנו גם מודעים ונמנעים משימוש בצבעים כאמצעי יחיד לזיהוי. סטודנטים עם עיוורון צבעים עלולים לא להבחין בצבעים השונים ולראות את התרשים הפאי מספר 1 בצבעים שמוצגים בתרשים פאי 2 או 3. הנה הפתרון שמוסיף טקסטורה מובחנת בין חלקי התרשים וגם מצמיד תיאור טקסט לחלקים השונים. כללים נוספים של המלצות על כתיבה נגישה לקוראי מסך, מוזמנים לחזור ולהסתכל ולהשתמש בכללים האלה. בנוסף אנחנו ממליצים גם במהלך כתיבת הבחינה וגם בסופה לבדוק את ההנגשה עם בודקי נגישות שקיימים באופן מובנה באורחים השונים, גם במודל באטו וגם בוורד. והנה כישורים שהם מתנות לכללי זהב ויוצרי תוכן, וגם לתקן הנגישות למסמכים הדיגיטליים, שמאוד מובן וקרי להבנה. תודה רבה. מזמינה את כולם להגיע מחר לסדנה חווייתית שלנו, להתנסות בניווט באינטרנט כאדם עיוור, ולחוות בפועל טכנולוגיות מסייעות. תודה רבה. תודה רבה לגולי, באמת מרגש מאוד לראות שחושבים לתכנן כאלה מקומות, כזאת למידה עבור ולהנגיש בעצם את הלמידה. אז בואו בעצם נענה, בואו נסתכל רגע על המירו שלנו, אולי נספיק שאלה אחת או שתיים. אז מישהו שאלה את רון, איך אתם מתכננים את הלמידה בשנה הבאה? מבינה שזו תשובה ארוכה, אבל שזה קצר. התשובה היא קצרה, ההחלטה היא החלטה פדגוגית ולא טכנולוגית. כרגע ההחלטה היא שחוזרים ללמידה מלאה בקמפוס, אבל אני מאמין שכוחות השוק לא ייתנו לזה באמת לקרות,
וכן יהיה למידה דיגיטלית כמו שהכרנו בקורונה, אבל כרגע האמירה היא חזרה למידה בקמפוס מלאה עם אישורים נקודתיים. תודה. שאלה ליעל ארז, האם עלתה אפשרות להערכה חלופית למבחן, כיוון שמדובר בקורס של 1200 סטודנטים? זה אני כבר עניתי. רוצה להגיד לנו ככה בקצרה לכולם? כן, אז קודם כל נתחיל בתשובה הסופית, התשובה היא לא, לא עלתה, זה לא עלה כאופציה. מכל מיני סיבות, באמת מדובר בקורס ענק של 1200 סטודנטים, הם כן מקבלים עבודות במהלך הסמסטר, זה אמנם לא הערכה חלופית, אבל כן יש עבודות שנבדקות, חלקן באופן ידני במהלך הסמסטר, וגם זה סמסטר ראשון שסטודנטים בטכניון, זה קורס מבוא, זה נראה לנו פחות מתאים כגישה לקורס הזה. ולכן זה לא הוצף, וגם שינוי הוא דבר שהוא קשה, זה נראה שינוי קצת קיצוני מדי במקרה הזה. גם ככה מה שעשינו היה מהפכה מאוד גדולה, עם הרבה הדים. באמת נשמע ככה. תודה, תודה יעל. לאורלי, מי שהיא שאלה, למידה מתוך התנסות, איך את מקשרת אותה לתחומי תוכן ספציפיים? פשוט מאוד, בדרך כלל הכלים הדיגיטליים שנמצאים הם כלים די ניטרליים, אפשר לצק את כל תוכן שרוצים לכלי, אני אקח לדוגמה כלי כמו זום שכולם מכירים, הרי אם אני עושה חלוקה לחדרים אני יכולה להחליט מה ידונו בכל חדר, אם אני משתמשת בקהות, אני מחליטה על השאלות, על רמת השאלות, למי לתת את השאלות כשאני משתמשת בכלי. ככה בכל כלי אפשר להתאים את זה לפי התוכן והצרכים של התלמידים שמייעדים את זה עבורם. תודה אורלי. חבר'ה, הגענו ל-15:28 ויש פה עוד שאלות, ותהיינה עוד שאלות, אנחנו לא סיימנו, כי זאת רק פתיחה, והפתיחה הזאת הייתה, הכוונה היא בעצם שנצא עכשיו לשדה שמעניין אותנו ממה ששמענו, נמשיך לשאול את השאלות, ובעצם גם נעלה עליהן באופן אסינכרוני. ותודה לכל המציגים, יש פה באמת הרבה מאוד, גם מחקרים, גם רעיונות, וגם בעצם בסיס טוב להמשך לדיון עמוק יותר.